שלום וברכה לכולם, שלום ואברום. שלום ובשלום. פרשת חיי סורו. הרבה אנשים הולכים לחברון. כן, נכון. שבת סורו עמנו, ששם היא קבועה, נכון? אתם תהיו בשבת שם או... אם תזמינו אותי, תארגנו לי איזה בית טוב. שומרים על הבית הכנסת. קיר הסרבה, רש"י אומר קיר הסרבה, שתי פירושים, הפירוש הראשון זה על שם אחימן שישי ותלמי, ואביהם, כמו שלושת הענקים. אז הוא מובא באיזה מדרש, הרי יודע שכל שם של בן אדם זה על המהות שלו. נכון. סור אמנו חיפשה את אברום ויצחוק. אז היא לא מצאה, הלכה לשלושת הענקים. אמרה, אני אשאל אותם, יזיז את הראש ממנה בשמאלה והם ימצאו. ימצאו, כן. אז היא שאלה את אחימן, הוא היה הקטן מהשלושה, הוא היה הכי קרוב אליה חסיד. אז שישי ראה שאחימן מדבר עם סור, אז שאל אותה, אחי מן, מה היא רוצה ממך? אז הוא אמר לה, שישי זה רשתי ויבוש, סורו שואל יסיצחוק. אז הם לא ראו, אז אמרו, נשאל את תלמה, היא האח הגדול. אז תלמה הסתכל, ואז הוא רואה רחוק את יצחוק עקוד על המזבח. ואברום עומד עליו עם הסכין, אז הוא הבין שכבר שנה אחר מייסה. אז הוא אמר להם, תלמה היא רשתי ויבוש, תאמרו לו, מס יצחוק. וואי. ואז פורח נשמוס מה שמובא במדרש. וואי, וואי, מדהים. אני אתחיל עם סיפור בברום ברשותך. זוג צעיר קיבל, הקלה קיבלה מחמותה תכשיטים יפים, מעוצבים, תכשיטים ככה שרשרת, 18 קראט. כנהוג במחוזותינו. במחוזותינו. 14, 18. עם הכל חתוך טוב בלייזר, והכל צבעוני, יפה. שלא יהיה כמו אותם זוג צעיר שבאו להחליף את הטבעת יעלום לאיזה כמה תכשיטים אחרים. אז המחר אתה אמרה להם... שלא יעלום. זה טבעת, אבל לא יעלום. מאוד מצטערת לבשר להם. ואחרי זה מה קרה? בואו רשם, דוירס ישורים אבוי רוחם. קיצור, אז היא קיבלה שרשרת, טבעת יפה, שצמיד. וגיסתה, אולי קצת עם חוסר טק נקרא לזה, אבל גיסתה פתאום ביקשה מנה אחרי החתונה, איזה כמה חודשים אחרי החתונה, היא ביקשה מנה את להשתמש בזה, יש לה שמחה, ויש לך תכשיטים כאלה יפים, בבקשה, אם אפשר להשתמש בהם. אני לא כך הבנתי מה כוח הקשר לקחת, שאני אתן לה, אבל לא היה לי נעים, אז אמרתי לה בחצי פה, אם את צריכה דחוף, בסדר. ככה מספרת אותה, כן, אותה... בעלת תכשיטים. כן. טוב, היא כנראה המשיכה ללחוץ, והיא אמרה, בבקשה, זה יעזור לה, אני מוכנה לשעבד לך את החצי מהבית שלי. אני זה, אני אעשה לך הכל, תדאגי, לא יקרה כלום. בסדר, הסכימה. היא עשתה את זה טוב מאוד. הסכימה, כן, הסליחה. והיא נותנת לה את התכשיטים, והיא כל כך שמחה, ועודתה לה, ועודתה לה, ואמרה לה, כמובן, אני רוצה לראות אתכם בחתונה, כן? ומגיעים בחתונה גם להגיד לה שמח, להגיד לה, סליחה, להגיד לה מזל טוב, היא כולה... שמחה, מאושרת. והם יוצאים מהחתונה, שמחים לטוב לב, הולכים הביתה, צועדים, זוג צעיר. ובאברום מתקדמים לכיוון הבית ומתחילים להריח ריח חרוך. שריפה באוויר. מישהו שכח לכבות משהו. מתקדמים לכיוון הבית, וכבאים, שטרות, אמבולנסים. ואז פתאום איזה שכן אחד אומר, הנה זה הם, זה הם, זה הדירה שלהם, זה הדירה שלהם. וככה בורחים מהם. ואז הם מתקדמים ויוצא להם כבאי, אומר, אתם הזוג זה וזה. טוב, השארתם את המזגן דולק ויצא גץ וזה נפל על המזרון, והמזרון הצית את החדר והחדר את המטבח. מכאן מידו רב אלו רייסר, רב שלם. שלא להשאיר מזגן דלוק, כן. אפילו לא מזגן. וכבאי משפיל את העיניים שלו ואומר, I'm sorry, אבל לא נשאר מהבית כלום. שום דבר. וגם אתם לא יכולים לעלות עכשיו לבית, הכל שם חנוק, תחכו עד מחר. טוב, אי אפשר לישון שם, מחפשים, מתקשר לאמא שלו, מספר לה פחות או יותר מה שקרה. בואו אליי, בואו, מגיעים לבוא הביתה, אליי הביתה, אין לו אפילו פיג'מות לישון. טוב, מארגנים לו, ישנים שם בלילה, בבוקר מגיעים לדירה, עולים במדרגות, היה קצת רגע של שמחה, שהוא הוציא מפתח בשביל לפתוח את הדלת, ואז מה שהוא רואה זה פשוט חתיכת פח ענקית. אין דלת לפתוח. כן, שלא צריך לשם את המפתח. קיצור נכנסים, חשכו עיניהם, הכל שחור, הכל פיח. כל המזרונים עלו באש. פותחת הארון, כל הבגדים של החתונה, כל הנדוניה. היא פרצה בבכי, כל הבגדים היפים שהיא קנתה, הכל
נשרף, וגם בעלה, בגדים שלו, חולצות, מכנסיים, חליפות, הטלס, עם האתרה. מה יהיה עם השטריימל? הוא פותח את הקופסה של השטריימל, והכל חרוך, כל השערות, נשאר רק הכיפה, אם רבבו, אם אתה יודע מה מדובר. רק הכיפה. איי, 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 קיצו. אז פתאום היא נזכרת בבעתה, בתכשיטים. היא רצה מיד לארון שהתכשיטים, היא רואה כל חרוך, כל הפלסטיק, איפה שהתכשיטים צריכים להיות, הכל חרוך. ואז פתאום היא נזכרת. הבאתי את זה לגיסתי. איי, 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 מכל מה שהיה פה בדירה, הכל נשרף. היא חשבה שהיא עשתה לה טובה. חוץ מזה, כל מה שאדם עושה, רב אברום, לעצמו הוא עושה. אני עכשיו עשיתי לה חסד, עשיתי לעצמי, שזה הדבר היחיד שנשאר. וואה, וואה. יפה מאוד, ישר כך, אפשר להם חיזוק גדול. והיו חיי סורו. זו הזדמנות לדבר על גדולה של נשים גדולות בעם ישראל. שאלו פעם את ה... קודם כל, יש את הגמרא המפורסמת, שתלמידי רבי עקיבא התנמנמו, אז הוא רצה להעיר אותם. ספר לכם סיפור. אז אמר להם, מה ראתה אסתר הצדקת למלוך על 127 מדינות? כבר 127 שנים של סורו אימנו, היא זכתה לזה. רב שלם, אתכם זה היה מהיר? מה הקשר? זה היה מהיר אתכם אבל? החידוש הערים אומר וורט נפלא. אומר וורט נפלא, אומר, מסביר. בעצם החיים של סורו אימנו, שהיא מילאה אותם בדברים, שעשתה מה שצריך, במעשים נפלאים, זה נתן את ה-127 מדינות. כל שנה של חיים של סורו אימנו, אסתר קיבלה עוד מדינה. אז הוא אומר, תיקח את השנה, תחלק אותה ל-12 חודשים. קח את המדינה, תחלק אותה ל-12 אזורים. יש אזור הצפון, אזור הדרום, אזור המרכז, אזור השומרון, אזור... 12 אזורים. כל חודש אזור. כל יום, עיר. 30 ערים בכל אזור. כל שעה, שכונה. שכונה אחרת, וואה. כל דקה, רחוב. רחוב שלם, עם החנויות, עם הבתים, עם הבייסמנים, עם הקומות, מלמעלה, מלמטה. הכל בזכותה שסורו ממנו, על דקה. אז הוא אמר, רבי עקיבא בקש להעיר אותם, אתם ישנים, תראו מה בדקה אחת. החשיבות של כל דקה. סורו ממנו השיגה. מה זה יכול לעשות? אוה, מדהים. אז אמרנו, זמן לדבר, זמן טוב לדבר על נשות ישראל הצדקניות. שאלו פעם את הרב קהנמן, בסוף שלום קהנמן, הפוני ויז'רוב, איך אמא שלו זכתה? היה לה הרי גם אחים, הם הלכו כולם בשואה, אבל גם היו אנשים גדולים. אז הוא סיפר, לילה בעיירה הליטאית, שלג, קור, יש רק זוג מגפיים אחד, לכל השש ילדים הם היו. זוג מגפיים אחד ומעיל אחד. הוא אומר, הרב קהנמן, זה לא שאם היו הולכים עם, בלי מעיל או בלי מגפיים, היה כך. לא שייך ללכת, זה סכנת הנפשות כפשוטו. אם הם יצא רב שלום כל מיני אנשים שמדי פעם יצא לכם לנסוע לארצות מזרח אירופה, לקבר צדיק עם החפץ חיים. שאתם לוקחים אותנו. אז מדובר על מינוס 10 מעלות, מינוס 20 מעלות יכול להיות. אז עם כל הלבושים שמלבישים, הבגדים הטראמים והקוטשמן והאוזניות והגאטקס והמכנסיים והכל והכל, כמה זמן אפשר להיות בחוץ? הרי הפנים למשל לא מכוסות. כמה זמן? מדבר על כמה דקות. 15 דקות זהו. כבר בורחים לאוטו עם המזגן או לתוך איזה ציון שיש שם חימום. אי אפשר הרבה זמן להיות בחוץ. על אחת כמה וכמה שלהם לא היה את הבגדים האלה. והם היו צריכים לבוסס את דרכם בשלג ובבוץ כפשוטו. לא היה מפלסות. היה עיירות נידחות והכבישים של אז לא הכבישים של... פשוט להתבוסס בדוס זה יכול להיות שעה, שעתיים הליכה. והם בלילה מדברים, מי מחר ילך לחיידר? יש זוג נעל המגפיים אחד עם מיל אחד לכל השש ילדים, מי ילך מחר לחיידר? והם לא מגיעים מחר לחתה, ובשלוש בלילה, אמא שלו מאירה אותו. יכול להיות שהוא היה הגדול, אני לא יודע. או את האח הגדול היא מאירה. קום, קום, בואי, עוזרת לו לקום, נוטלת לו ידיים, נותנת לו איזה משהו לשתות, איזה כוס חלב, עם מים חמים. ואומרת לו, בוא, אנחנו הולכים לחיידר. אומר לה, אמא שלוש. אמרת לו, נכון, אבל בוא נלך שנספיק עוד. הוא לא כך מבין מה היא רוצה, אבל היא, תוך כדי שהוא ישן, היא מלבישה לו את המגפיים ואת המעיל ואת הכל. היא נותנת ליד וככה הם צועדים שעה ארוכה, הוא אומר, וואו. לפחות חצי שעה, עד לחיידר. הם מגיעים לחיידר ב3:30, 4 לפנות בוקר. היא נפרדת ממנו לשלום, נותנת לו נשיקה, והוא נכנס לבניין הקר והחשוך. לא אחרי
אחרי שכמובן אמא שלו מורידה את המגפיים ואת המעיל, חוזרת הביתה עוד חצי שעה, מאירה את האח השני. וואו. שש אחים, כל יום במשך החורף. הלוך חזור, כמה פעמים זה רב שולם? שש אחים ועוד היא בעצמה שחזרה לבד. 14 פעמים היא הולכת הלוך חזור. מ-4, מ-3-4 לפנות בוקר עד 8-9 הבוקר היא בהליכה הלוך חזור. וכל זה למה? תירה. בשביל שיהיה לילדים שילמחו לימודות תירה. ככה צומח הפוני ויג'רוב. מדהים. מדהים. ככה צומח אחד שהקים עולה של תורה, הרי מתי הוא התחיל לבנות ישיבת פוניביץ'? שכל העולם נשרפו ונעקדו מיליוני יהודים בזמן השואה. נכון. בזמן השואה, מאיפה על האנשים חשבו, אמרו הפוניביץ' הרוב השתגע שמרחם, הרי הוא הגיע, הוא ברח, וכבר נהרגו שם ההורים שלו ואשתו והילדים. אמרו, ההורים שלו, אמא שלו הייתה בארץ ישראל, אמא שלו עלתה באונייה לפני זה, ואחים שלו, אחיות שלו, אמרו, הצער העביר אותו על דעתו, מי עכשיו מקים ישיבה? זה לא שהוא סתם מקים ישיבה, הוא התרוצץ בכל העולם לאסוף כסף. הוא התחיל לבנות, עשו הרי חנוכת, עשו הרי אבן, אחת אבן פינה עם החזוניש, וככה עם המסירות נפש שלו, אמר הפוני מג'רוב, ככה בונים ישיבה. נמשיך הלאה עם עוד סיפור, גם על העניין של כל בן אדם שהוא עושה חסד, או שהוא עושה טובה לשני, למה יישא, הוא עושה את זה לעצמו. הוא חושב שהוא עושה לשני. סיפר בן אדם שבעסק שלו היה לו אולם גדול עם 10-20 עמדות מחשב, והמחשבים, כנראה שזה לא היה כל כך הכל מפואר ומטופטאפ, המחשבים היו כאילו על הרצפה, ועם חוטים ככה היו יוצאים. זה לא היה אינטל או IBM. כל פעם כשהיה טכנאי מגיע, אז הוא היה שם קבל חדש, קבל הזה לחשמל, קבל הזה למחשב, קבל הזה בשביל המדפסת וכו' וכו' וכו'. וכשכל בן אדם טכנאי מגיע ומשנה משהו אחר, אז הוא היה שם קבל חדש, ומשאיר את הקבל הישן אם נצטרך אותו. כידוע הרב שולם, הקבלים זה אחד מקור הצרות במוצרים האלקטרונים. למה? כי? פעם הרי היו מוכרים מדפסת עם קבל, היום כבר אין כזה דבר, קונים מדפסת בלי קבל. נכון. למה? לא שהם רוצים לחסוך את הקבל, הם גם רוצים לחסוך את הקבל, אבל הם גילו שמתקשרים אנשים, יש בעיה מדפסת, והם מגילים שבאים שהבעיה היא בקבל. לא מביאים קבל, יש בעיה בקבל, לכו תקנו קבל. אז יש הרבה בעיות עם הקבלים, רבו ישראל, לתשומת לבכם. אז למה יעשה גם בקבל, גם במקרה פה שלנו, אז אבל הבית הפריע לו שיש מלא קבלים על הרצפה וזה, הוא אומר, כל פעם הוא אמר שבא טכנאי, אמר לו, אולי קח פה איזה יום יומיים, תסדר פה את הכל, תעשה... שיוכלו לשטוף רצפה. כן, אי אפשר גם לשטוף רצפה, מלא חוטים פה וזה. וככה, אבל זה נמרח, הוא לא עשה את זה, והוא לא עשה את זה, והטכנאי הזה לא עשה את זה. יום אחד, הוא מספר, אני הולך בבוקר, ואני רואה מודעה של אדם, מי שדרוש מישהו, להחלפת תריסים, כל תריס, 5 שקל, זיל הזול. הוא אומר, כזה בן אדם שמציע 5 שקל בשביל תריס, כנראה... צריך את הטלפון, רב שלם, מה את זול? כנראה שבאמת המצב שלו קשה. אז הוא לקח את הטלפון, אמר, אני מתקשר אליו מהעבודה, אני מתקשר אליו, אמר... סתם רצה לעזור לו. כן, אמר, כנראה איזה בן אדם מסכן רוצה לעזור לו, אני מתקשר, אני שומע באמת תינוק צורך ברקע, וזה רבצין ככה גם קצת כועסת שם. לא שזה סיבה לעזרה עם תינוק צורך. היו הרבה אנשים שהיו שמחים עם תינוק צורך. כן. הוא הבין את המצב. זה נתן לי עוד חשק לנסות לעזור לו. שאלתי אותו, תגיד לי, אתה מבין בבנייה משהו? אולי לצבוע את הקירות פה משהו? לא. וילונות, אולי נשים פה וילונות חדשים, אתה מבין בזה? לא. אתה מבין בחשמל? כן. אור הוא עיניי, תבוא לפה, יש לי עבודה בשיחה. תוך חצי שעה הוא כבר היה במקום, אמרתי לו, אתה רואה את הקבלים האלה? תטפל לי בזה, תעשה מסילות נורמליות, כדי שהמנקה יוכל לנקות, תגביע את המחשבים, תסדר פה את כל העניין. ומיד אין בעיה, יומיים שלמים הוא עבד, על הצד הטוב ביותר, קנו שידות חדשות, הגביעו את המחשבים, סידרו את הכל עם מסילות, מסודר, נורמלי. ברוך השם, כולם סמכו. וייסר רבוכו, אפשר לעשות ספונג'ה סוף סוף. שבוע לאחר מכן, הם בברום, לא עבר הרבה זמן, שבוע. מה, אני מגיע לעבודה יום אחד לפנות בוקר מוקדם, לסדר כמה דברים. ועיניי חשכו. אני רואה סנטימטר גובה
של מים, כל האולם מוצף במים. ברור שאני אגרה של השירותים משהו התפוצץ שם, וכל המים זרמו שם כל הלילה. כל האולם מלא. טוב, אני מיד פתחתי את כל הניקוז שהיה לי, וניקיתי ושטפתי וטיפלתי. אבל מה הם מחשבים, רבשלם? ולמה זה, בזכות זה, שהמחשבים היו מוגבעים, הכל הצליח, הכל ניצל, וכולם הגיעו לעבודה, ולא שמו לב, הכל היה בסדר. אז הוא אומר, תראו מה זה, אני 1,000 שקל שילמתי לבן אדם, שרציתי לעזור לו, רציתי להרים אותו. התברר לי שעזרתי לעצמי עם נזק של 1,000 שקלים, אז היה מחשבים גם פעם, כל מחשב היה עולה 1,000 שקלים. עזרתי לעצמי עם נזק של 1,000 שקלים שלא קרה לי בזכות החסד שעשיתי. כל חסד שאדם עושה עם השני, למה יעשה? לעצמו. כל מה שאדם עושה לעצמו עושה. מזכיר לרב שולם, היה לנו חבר בישיבה, זה את השם נגיד אחרי השידור, שהוא הגיע עם הקלה בליל החתונה, הם שחו איזו יחידה והם רואים שם את כל הדברים שלו, אני זוכר שהוא מסבר את הקופסה של הכובע, צף על המים, היה שם איזה פיצוץ ו... כל הדברים שלהם שהיו על הרצפה שטו כמו טי וסנוי. השם נו ו... היה באחד שתיים בלילה, התקשר מיד לבעל הבית, אז דווקא השם עזר לו, היה לו בעל הבית מאוד נחמד. הוא אמר לו, דבר ראשון, לך עכשיו למלון, הוא הזמין לו מיד בפלאז'ה בירושלים, לך לשם, נדבר מחר כבר מעלה. ברוך השם היום, מר בצטויר הגדול. ברוך השם. ברוך השם. בשבת שאנחנו קוראים על מורס המכפלה, על חברון, דרך אגב, מורס המכפלה, אז יש... בגמור המחלוקת, חדר לפנים מחדר, חדר ליד חדר. אז כידוע לפני... הייתי שולח אתכם לראות שם, אבל יש שם סיפורים משהו הלך והכל, ומתו שם. יש שם סיפורים מפחה, שנפל לה חרב, וכמה ניסו להוציא וכולם מתו. עד שאת מי הוא שלח להוציא? את רב אברום, רב אברום אזולאי, הסבא של החידה, בא לחסד לאברום, היה מקובל גדול. והוא ירד לשם בסילודי, נכין את עצמו טבל ולמד מה שצריך. הוא ירד והוא הוציא את זה. אבל המחרת הוא נפטר, כמה ימים מיד אחרי זה הוא נפטר. אז היום הכניסה למערה זה מעולם יצחק, ככה אומרים. וזה סגור. זה העולם שהישמואלים מתפעלים שם. שבוע שעבר קראנו הרבה על ישמואל, אומרים שהיום כל הערבים בכלל לא קשורים לישמואל בכלל. זה מבני חום, אבן עזרא כותב, אין להם שום קשר לישמעאלים, לערבים שלהם. מי זה הישמעאלים של היום? הישמעאלים של... הערבים זה ערבים, הם מבני חום אומרים. יש בזה כל מיני דעות. בכל אופן, אז לפני בערך, לפני 15-20 שנה, אפילו יותר, באזור התשמ"ם, תשנון, אז קבוצה של יהודים, יש יום אחד בשנה שנכנסים לקבר לעולם של יצחק, פתוח, כן. שזה בערב ליל יום כיפור, ערב יום כיפור. בסליחות, סליחות האחרון. אז קבוצה של כ10 יהודים, בהדרכתו, ככה אומרים, של הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, התכוננו והביאו כלי חפירה ונכנסו לשם, בחסות הערה של התפילות, של הסליחות. ואחד מהם גר בבית שמש, רבי יעקב שמו, הוא הסריטו, והוא הוציא דיסקים, והוא מראה את זה ומסתובב את זה בכל העולם. הוא מראה שם דברים נפלאים מאוד, צורה של הקברים שם, ובכל אופן, בעניין הזה יש שם גם חדר ליד חדר, גם חדר בתוך חדר. אלו ואלו דבר לקיום חיים, אבל הוא מספר על דברים מאוד מעניינים שהם ראו בקברים שם, פלא פלאים. יש גם ספר, שומר שם תמונות. בכל אופן... אבל איך הוא חי? אם הם נכנסו. הם עשו... אין יפתח בדורו כמשה ואהרון בדורו. בכל אופן... בכל אופן, הרמב"ן, באיגרת האחרונה שהוא שלח לבן שלו, אז הוא כתב לו שאני עכשיו בדרכי ללכת לעיר האבות, לחברון, ושהוא כותב לו שהוא מתכונן לחצוב לי שם קבר, שהוא רוצה לקבר בחברון. אז באמת יש אומרים שהוא קבור באקו, יש אומרים שהרמב"ן קבור בחיפה, בבית קברות הישן, זה באזור של רבי פנים דמן חיפה, יש אומרים בירושלים, במערה של רבי נובד מברטנורי, רבי אליעזר הלוי, שהוא נסע בארץ ישראל, אז הוא כתב כל מיני דברים, אז הוא כתב על הקבר של הרמב"ן, שמגיעים למערת המכפלה, יש מדרגות, בסוף, בשורה, במדרגה הראשונה, בסוף, בסוף המדרגה בצד שמאל, שם קבור הרמב"ן. ככה הוא כותב. וכידוע, בירושלים לא מוציאים מתים מירושלים, קוברים אותם בירושלים. אז רב שולם, זה לא רק בירושלים, זה גם בחברון, לא מוציאים מחברון, וגם בטבריה ובצפת, 4 ערים הקודש, ככה נהגו. שם נשארים.
מספר מת על רב אברום שג, היה רב בעיירה, לפני לא הרבה שנים מצאו את הכתבים שלו, התפיסו מחדש, סיפור מאוד מעניין, נספר אותו בהזדמנות. הבן שלו, קנו לו קבר, הוא רצה לקבר פה בירושלים, אבל הוא יצא לטבריה והוא נפטר שם, אז לא הוציאו אותו מטבריה, קברו אותו בטבריה. אז מי כן יקבר בקבר שהוא קנה לעצמו, הבן של רב אברום שג ליד אבא שלו? ובסוף חיים זוננפלד הוא זה שרצה להיקבר שם לידו. אז הוא זה שנקבר שם. אז יש באמת סיפור מאוד מעניין על רב אברום שג, שהייתה לו משרתת בבית. רב אברום שג היה רב של העיירה קויבסדורף. וכרב של העיירה, אז אנשים גם מפקידים אצלו כספים. אחד המפקידים הביא לו את זה בדיוק בזמן שעת תרוד באמצע איזו סוגיה קשה, הוא שם את זה בתוך הספר. וכשהוא בא לבקש את ה... לא זכה. אז הוא הסתכל ברשימות, הוא ראה שאין, אבל הוא שמח על האיש ההוא בעיניים עצומות, שאם הוא אומר אז הוא הביא, אז הוא נתן לו את הסכום כסף. אז כנראה שזה לא הסכום גדול כל כך, או שאולי כן, הוא נתן לו. והוא אמר שכנראה ידה של המשרתת במעל, חשבו שהיא בת ישראל קשירו, אבל הרב אברום אמר לעצמו, כנראה שהיא לא כל כך קשירו. היא היחידה שמסתובבת שם. טוב, הוא כמובן לא אמר לאף אחד, רק הוא אמר לאשתו שצריך לחשוש מהמשרתת להיזהר. להיזהר. וכשהגיע הפסח, וניקו את הבית ואת הספרים, נשרה מעטפה. עכשיו הוא רואה את הכסף. הוא נחרד, חשד בבת ישראל קשירה. אמנם היא לא ידעה מזה שחשדו, אבל רב אברום אמר לעצמו, היא בטח שמה לב ש... התייחסו אליה יותר בחשדנות. ואומנם כתוב שלחפר על שנורה, אז רב ישראל אומר, אם יבקשו מאותו אדם והוא יצטער, אז עדיף לא לבקש. נכון. אז רב אברום בחוכמתו עשה את זה בכזאת צורה, שהוא ידע שהיא מרגישה קצת ולא נוח לה, אז הוא קרא לה וביקש ממנה סליחה מכל הלב, ולא היה לה הרבה שנים, לא היה לה הרבה שנים ילדים, 15 שנה הייתה נשואה לילדים. הוא אמר לה, ואני מברך אותך שיהיה לך ילדים. לפני כמה שנים, לא הרבה שנים, הגיע לנכד שלו, את אישה מבוגרת, וביקשה, איפה הסבא שלך קבור? ומאוד עניין, הוא ניסה, אז הוא שיפנה אותה, והוא שאל אותם, אפשר לשאול למה? על מה ולמה? על מה ולמה? אז היא סיפרה לו את הסיפור. ומה היה? אני אמרה לו, אני הבת של המשרתת, שנולדה בזכות הברכה, אחרי 15 שנה. שכוח רב אברום, הרמת אותנו. שיהיה לכולם שבת שלום. ושכל הצדיקים באמת, מי שהזכרנו, אמא ליציו ישר עלינו. ושנראה דברים טובים. עזרת השם, גיד שבס. שבס.